כל יום ללמוד משהו חדש, כל יום להתפתח. זה ההווה, זה העתיד, זה המקום להשפיע. המחקר שלי יכול להציל חיים של אנשים. אם יש לך את האומץ ואם יש לך את הפאשן, אין סיבה שלא תצליחי. זאת התקופה להיות בהייטק. אנשים שהתעסקו בהייטק בשנים הקרובות, זה מזדמנות לשנות את העולם, להשפיע איך אנשים ינהגו, איזה מכוניות יהיו להם ועד כמה הם יהיו חכמות, איך תראה כל ההתנהלות שלהם בעיר. כל דבר שאנחנו עושים היום קשור לנושא ההייטק. מי שהולך ללמוד היום הנדסה, יעצב בעצם את העתיד שלנו. יש המון אפשרויות להתפתח. את יכולה לבחור איזה דרך שהכי מתאימה לך. מאפליקציות ענן עד רובוטיקה. להמציא את הסנאפצ'אט והאינסטגרם הבא. כל יום ליצור דברים חדשים, להפעיל את המוח, לחשוב מחוץ לקופסה. באמת, התחום כל כך רחב. אין גבולות בזה, אין אפילו גבולות של מדינות. פשוט צריך למצוא משהו שאוהבים וללכת איתו עד הסוף, לנסות ולא לפחד. אני רואה מסביבי הרבה נשים שמוצאות את עצמן בתחום הזה. סטודנטיות, פוסט-דוקטורנטיות, מרצות, מאושרות, מסופקות. לי עצמי יש 3 ילדים, ויש סביבי לא מעט אמהות, כולל בתפקידים בכירים ותובעניים, וההייטק מתאים את עצמו לזה. יש לי גם משפחה, ויש לי תחביבים, ויש לי חיים גם מחוץ לעבודה, ואני כן מצליחה לשלב אותם בעבודה שלי בהייטק. זה ממש לא בא אחד על חשבון השני, להפך, האחד עוזר לשני. אין ספק שטכנולוגיה זה העתיד, וכדי שאנחנו נוכל לשנות את החברה, אנחנו צריכים לראות יותר ויותר מהנדסים ומהנדסות שלוקחים את העתיד שלהם בידיים. זה ממש מרגש אותי לקום כל בוקר ולעשות משהו שאני יודעת שישפיע על חיים של מישהו בעולם הזה. יש לנו בעצם את היכולת לשנות את העולם, לגלות דברים חדשים, דברים מופלאים, להשפיע על העתיד של האנושות.